שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי יוסי פרוג'קט. אז כמובן לא לשכוח לעשות רישום למנוי ולהצטרף כמובן ולהיות תמיד מעודכנים. מי שעדיין לא שם לב, בתוך ערוץ היוטיוב שלי יש כרטיסייה שקוראים לה פוסטים. אנחנו ניכנס לכרטיסייה פוסטים. מה יצרתי לכם פה? יצרתי לכם מעל 100 שאלות תשובות, הכנה להגנה החיצונית, וכמובן לכל מי שאוהב את עולם הבנייה יכול להתחיל לתרגל ולשאול את עצמו שאלות תשובות. אז יש לכם פה פשוט שאלות תשובות, אתם תקראו את השאלה ותראו כמובן לאיזה נושא זה קשור בהגנה, תלחצו על התשובה הנכונה או הלא נכונה וזה יסמן לכם אם טעיתם או צדקתם, וכמובן לא לשכוח לתת לייק לשאלה. מתחת לכל שאלה יש הסבר על התשובה, למה היא נכונה, וכמובן ככה אתם יכולים לתרגל את עצמכם ולבדוק אם טעיתם או צדקתם. פשוט לא לחכות לרגע האחרון, להתחיל ללמוד כבר להגנה, להתחיל לתרגל את עולם הבנייה הרבה הרבה בהצלחה.